מזמור שירו לאדוני, שיר חדש, כי נפלאות עשה, הושיע לו ימינו וזרוע קודשו, הודיע אדוני ישועתו, לעיני הגויים גילה צדקתו, זכר חסדו ואמונתו לבית ישראל, ראו כל אפסי הארץ את ישועת אלוהינו, הריעו לאדוני כל הארץ, פצחו ורננו וזמרו, זמרו לאדוני בכינור, בכינור וקול זמרה, בחצוצרות וקול שופר, הריעו לפני המלך אדוני, ירעם הים ומלואו, תבל ויושב אהבה, נערות ימחאו חם, יחד הרים ירננו, לפני אדוני כיוון, לשפוט הארץ, לשפוט תבל בין צדק ועמים במשרים. תפילה למשה, איש האלוהים אדוני, מעון אתה היית לנו בדור ודור, בטרם ערים יולדו ותחולל ארץ ותבל, ומעולם עד עולם אתה אל. תשב אנוש עד דקה, ותאמר שובו בני אדם, כי אלף שנים בעיניך כיום אתמול כי אעבור, ואשמורה ולילה. זרמתם שינה יהיו, בבוקר כחציר יחלוף, בבוקר יציץ וחלף, לערב ימולל ויבש, כי חלינו באפיך וחמתך נבעלנו, שתה עוונותינו לנגדך, עלומנו למור פניך, ככל ימינו פנו בעברתך, כילינו שנינו כמוהגן, ימי שנותינו בהם 70 שנה, ועם מגבורות 80 שנה, לרובם עמל ואבל, כי גס חיש ונעופן, מי יודע עוזפיך, וכיראתך עברתך, למנות ימינו כנודע, ונביא לבב חוכמה. שוב אדוני עד מתי, וינחם על עבדיך, סבענו בבוקר חזיך, ונרננה ונשמחה בכל ימינו, שמחנו כי מוטעין איתנו שנות ראינו רעה, יראה אל עבדיך פעולך ודריך על ביניהם, וינועם אדוני אלוהינו עלינו, מעשה ידינו כוננה עלינו, ומעשה ידינו כוננהו. לדוד מזמור, חסד ומשפט אשירה, לך אדוני אזמרה, אזכילה בדרך תמים, מתי תבוא אליי, אתהלך בתום לבבי, בקרב ביתי, לא אשית לנגד עיניי, דבר בליעל, עשו סיתים סנת, לא ידבק בי, לבב עיקש יסור ממני, רע לא אדע, מלושני וסתר ראו, אותו עצמית, גבע עיניי מורחב לבב, אותו לא אוכל, עיניי ביניהם נארץ, לשבת עימדי, הולך בדרך תמים, הוא ישרתני, לא ישב בקרב ביתי, עושה רמיה, דובר שקרים, לא ייקון לנגד עיניי. לבקרים עצמי את כל רשעי ארץ, להחריט מעיר אדוני כל פועלי אבן. אדוני מלך גאות לבש, לבש אדוני עוזי תזר, אבטיקון תבל בלתימות,
נכון כיסאך מאז מעולם אתה נשאו נערות אדוני נשאו נערות עולם נשאו נערות דוחיין מקולות מים רבים אדירים משבר הים אדיר במרום אדוני עדותיך נהנו מאוד לביתך נבא קודש אדוני לאורך ימים